היום נלמד אמזוניקה. תנדי קמרדס קנטו מנג'ינגרו פולונסקי עם קפוארה לייף שואו, ואת המדריך היום ביקש ממני אוריאל דורדו, תלמיד שלי פה מאבן יהודה. המדריך הולך להיות על תרגיל שיש לו כמה שמות שונים. יש כאלו שקוראים לו אמזוניקה, הרוב כאן בישראל, אבל מסביב לעולם ראיתי שקוראים לו גם AU BATIDO, בייג'ה פלור, בico papagio. התרגיל הזה הוא די פשוט בעיניי, לכן המדריך יהיה קצר. הרוב חושבים שהבעיטה מגיעה מהצד, אבל בעצם היא מגיעה מלפנים. לפני שמתחילים להתאמן על התרגיל הזה, צריך לדעת לעשות AU גלגלון, גלגלון ביד אחת, וגם עמיית ידיים, התרגילים האלה יעזרו לכם ללמוד את האמזוניקה במהירות, ולא כדאי להתחיל להתאמן על אמזוניקה לפני שיש לכם את התרגילים האלו. הטעות הנפוצה ביותר שאני רואה אצל התלמידים שלי פה באבן יהודה, זה שהם נוחתים על אותה רגל שאיתה הם בועטו. צריך לנחות על הרגל הקרובה לרצפה. אז כאן נתחיל להתאמן בעזרת שרפרף, או כל דבר אחר, נשים עליו את היד החלשה שלנו. נבעט רגע כאילו אנחנו מתחילים גלגלון, ונחזור נחת עם הרגל הקרובה לרצפה. התרגיל הזה הוא פשוט וקליל, לא חייבים לעלות גבוה. התרגיל הבא יהיה לעשות אותו דבר, הפעם אני מקרב את הרגל לכיוון הפנים. שימו לב איך המבט והפלג גוף עליון מסתובב חזרה בזמן הבעיטה. לאט לאט נסו לשים כמה שפחות משקל על היד התומכת, עד שאתם מסוגלים לעשות את זה לגמרי לבד. דרך אגב, זה יכול להיות גם עזרה של חבר שמחזיקים לו את היד, לא בהכרח שפרף. בעוד אני בדרך כלל משתמש בסוג של אמזוניקה, שהוא יותר כמו בעיטה. אז אם עוד לא נרשמת לערוץ, נרשם עכשיו בלחיצה על הכפתור האדום, ושם ליד לוחצים על הפעמון, ככה תקבלו ממני התראה על כל סרטון שתרצה. בעצם אני מציג כאן סרטון כל יום שישי. אני רוצה שתשאירו לי בתגובות איזה מהאמזוניקה הבאה אתם הכי אוהבים. אחת, שתיים או שלוש. תודה רבה שצפיתם. אשה!